היי גייז, אז אתם תסלחו לי על השיער שלי היום, אחרי הספורט עשיתי מקלחת, כי זה מה שנהוג לעשות אחרי שעושים ספורט. לא רציתי לבזבז יותר זמן, רציתי פשוט לשבת ולצלם את הסרטון, אז here I am, אני עם שיער עטוב, לא מסודרת, אבל... היי, לפחות האיפור חמוד לא? אם אתם רוצים לדעת במה אני מאופרת היום, כי תמיד רוצים לדעת במה אני מאופרת, המייקאפ זה המייקאפ של מקס פקטור שאני כל כך אוהבת ובסה שאין מקס פקטור יותר בארץ. הקונסילר הוא של לורה מרסייה, הפודרה של פנטי, the no brainer palette במדיום, light medium, שזה הכל על הפנים שלי. בעיניים, מהגיים צ'יינג'ר palette השתמשתי בהיט פן, בצדדים ועם HG רק תחמתי כזה טיפה בחוץ וזהו, ומאסקרה ובשפתיים סופיה של AWB וזהו, כן, yeah, that's what's on me today. בגבות עיפרון של אנסטסיה. כולם הולכים לשאול אותי על השרשרת, I know, כי שמתי את זה באיזה סטורי וכולם שאלו אותי, השרשרת מזרה. אוקיי, okay, there you go. אז אנחנו התכנסנו פה היום בשביל היום הכי מאושר של השנה, לא? אני חושבת שבלק פריידי השנה הולך להיות ממש ממש מטורף במבצעים, כי באמת... קורונה שיבש לכולם את העסקים השנה וכולם בונים על בלק פריידי, כאילו בוא נגיד את האמת, שיציל להם את הדוחות לקראת סוף השנה. אז חשבתי שאני אעשה השנה סרטון, אני לא חושבת שעשיתי סרטון כזה בעבר, אבל קצת לרכז לכם מבצעים שווים שיהיו בבלק פריידי, מה שווה לקנות, מה אולי קצת פחות שווה לקנות, מה יש אצלי בוויש ליסט לבלק פריידי השנה, וכמובן אני גם אספר לכם על הדרך במותג שלי ב-awbmakeups.co.il איזה מבצעים אנחנו עושים באתר שלי. סרטון כזה קצת אינפורמלי ויש לי פה מלא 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 דפים כי רשמתי מלא, אז סליחה אם אני קצת מקריאה מדפים, אבל רציתי ככה לרכז כמה שיותר מידע. אז אני חושבת שאני אתחיל כמובן עם המותג שלי, עם AWB. השנה אנחנו עושים באמת מבצעים שלא היו. אני מנסה לנהל את המותג שלי כמו שמנהלים את המותגים בעיקר בחול, שלא עושים כל היום משחקים עם מבצעים, כי בסוף זה נורא נורא מבלבל את הלקוח, והלקוח מרגיש כשהוא קונה משהו הוא לא יודע אם הוא עובדים עליו, אם הוא יכל לקבל את זה ביותר זול וכאלה. אז אני פחות אוהבת לעשות את כל המשחקי מבצע שהרבה מהמותגים כאן בארץ עושים. מאז שהתחלתי את המותג שלי, אבל בלק פריידי היה כאילו היום של המבצעים, אז גם השנה, והשנה באמת בגלל הקורונה ובגלל המצב הכלכלי שנוגע בכולנו, החלטנו לעשות באמת מבצעים חד פעמיים. אני לא חושבת שהמבצעים האלה יחזרו על עצמם. יש הרבה הרבה פריטים באתר שהם אפילו מגיעים ל-50% הנחה. אז לצורך העניין, במברשות באמת מבצעים מטורפים. יש את המאסטר קולקשן, שזו קולקציה, בעצם הסט מ-14 מברשות, זה בעצם הסט הכי הכי גדול שיש באתר. המחיר המלא שלו הוא 994 שקלים. בבלק פריידי זה הולך להיות 499. המבצעי בלק פריידי ב-AWB אגב יהיו מיום שישי ועד סוף יום שני, זאת אומרת כולל גם את הסייבר מנדי, כל הסופש. לצורך העניין, כמה מברשות שאני בטוחה שתרצו לדעת, אז נגיד ה-Huge Brush שהמחיר שלו הוא 159, אז הוא יהיה במבצע של 99. BBP גם אחד הבסט סלרים, אז הוא עולה 129, הוא יהיה במבצע של 89. ה-Chizzler, שזה באמת אחת המברשות האהובות עליי, המחיר המלא שלו זה 79, הוא יהיה ב-49 בלבד. קריס וויז ב-49, ביג פלאפי ב-49 במקום ב-69, הביי ביי אנדר איי יהיה ב-69 במקום 109. יש כמה מברשות שיהיו ב-19 שקלים, הפאקר אפ, הפרפקט אמבל, פרפקט אנגל, הפין פוינט. יש סט שקוראים לו הסופר גלם סט, הוא עולה 743, הוא יהיה ב-399, זאת אומרת באמת יש כאן מבצעים מטורפים, וכמובן גם על האיפור ולא רק על המברשות. לצורך העניין, הגיים צ'יינג'ר, רגע, The Game Changer, פלטת העיניים, The Game Changer, עם ה-15 צלליות, המחיר שלו הוא 239, הוא יהיה במבצע של
179 בלבד. הפלטות לפנים, the no brainers, אז יש לנו גם את ה-light medium וכמובן את ה-medium dark. המחיר שלהם בדרך כלל 219 שקלים, הם יהיו גם ב-179 שקלים. עד פה, oh yeah. Strong and free, הבוסם שלי ששם בדרך כלל, רגע. עכשיו הוא שם. אז הבוסם שלי, Strong and Free, שהמחיר שלו הוא 129, הוא הולך להיות ב-69 שקלים בלבד. זה באמת מחיר פסיכי, בחיים לא היו מבצעים כאלה. בקיצור, באתר שלי AWB, מה-27 עד ה-30, נכון? מה-Black Friday עד Cyber Monday, מבצעים מטורפים עד 50% הנחה. כנסו, תראו, תשריינו וכו'. כמה אתרים שהם סופר שווים שהם לא של המותג שלי. אם אתם הולכים לקנות, אם אתם אוהבים איפור, אז גלוסייה, אני יודעת שהרבה הרבה הרבה בנות אוהבות את המותג הזה. אני אישית קצת פחות מתלהבת, אבל כל האתר שלהם מה-26 עד ה-30 הולך להיות 25% כל האתר פשוט. אז שווה, אם אתם, הם לא עושים משלוח לארץ, אז אם אתם רוצים אתם צריכים להשתמש פשוט בחברת משלוחים כאלה כמו שיש. נו, מה קורה עם השיער? שני אתרים מאוד מומלצים בעולם האיפור שאני ממליצה עליהם, אחד זה ביוטי ביי, השני זה קולט ביוטי, שניהם עד 30% הנחה על מגוון מוצרים. לצורך העניין, המותגים שאפשר לקנות שם עם משלוח לארץ זה אנסטסיה, פרסלי, זויבה, שרלט טילברי יש בקולט ביוטי, טו פייסט, אורבן דיקיי, איט קוסמטיקס, הודה ביוטי. אז באמת כל המותגים שבטח שמעתם עליהם ואתם כל כך אוהבים, אני יכולה להגיד לכם שבווישליסט שלי אני מחכה לשרלט טילברי בקולט ביוטי. אני הולכת לקנות את הקונטור וונד שאני מאוד מאוד אוהבת, ואני בטוחה ששלי הולך להיגמר בשבועות הקרובים, אז אני כבר אעשה סטוק להבא. אסוס ונקס, שניהם בבלק פריידי, הם באמת עושים מבצעים שווים עד 70% הנחה. עכשיו, מה שחשוב לי אבל להגיד, זה צריך כאילו, מה שאני ממליצה זה להיכנס לאתרים לפני, נגיד עכשיו, אפילו כבר השבוע, ולהכניס דברים לסל, ולראות כמה הם עולים עכשיו. כי יכול להיות שהם כבר בסייל. הרבה מותגים עושים את זה, שהם לוקחים מוצר שהוא גם ככה היה בסייל, כי יש להם הרבה ממלאי, או לא יודעת מה, והוא היה כאילו כבר בסייל במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה. ואז בבלק פריידי זה נראה כאילו במבצע שווה, אבל לא, כי הוא ככה כבר חצי שנה. הרבה פעמים מה שהרבה מותגים עושים זה, ואסוס ונקסט הם ממש אתרים שהם עושים את זה, זה נגיד דברים שהיו גם ככה ב-30% הנחה, אז פתאום בבלק פריידי הם יורדים ל-50% או 70%, ואז זה באמת באמת משתלם. אני ממליצה באמת מאסוס, זה כבר הזדמנות טובה לקנות מעילים, נעליים, תיקים, אקססוריז, כל מיני דברים כאלה. נקסט, אני מאוד ממליצה לקנות בגדים לילדים. אני פחות אוהבת את האופנה שלהם למבוגרים, אני חייבת להגיד, האיכות לא משהו, אבל לילדים יש להם אחלה דברים והם באמת עושים מבצעים נהדרים. שימו לב שכן מומלץ לפצל הזמנות אם אתם עוברים את הרף של ה-$75 כדי שלא תשלמו את המכס ומע"מ וכל הדברים האלה. אני ניסיתי למצוא מה הולך להיות המבצעים ב-iHerb השנה, אני עוד לא הצלחתי למצוא, אבל אני יכולה להגיד לכם ש-iHerb זה מותג שאני מזמינה ממנו שוב ושוב ושוב ושוב, אז דברים שגם ככה אני כל הזמן מזמינה, אני כן אכנס בבלק פריידי, אם הם יהיו במבצע כמובן אני אזמין אותם. כמה אתרים שאני מאוד אוהבת לקנות מהם אופנה זה Farfetch, Shopbop, מיי טרזה ואלו יוגה. אתם תמיד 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 שואלים אותי מאיפה כל החליפות ספורט או בגדי יוגה שאני לובשת. 90% מהזמן זה של אלו יוגה, אני מתה עליהם. הם כמובן גם עושים משלוח לארץ. זה מותג יחסית יקר לבגדי ספורט ובגדי יוגה, ולכן אני מחכה גם לבלק פריידי. הם עושים בין 20% ל-70% הנחה באתר. גם הם, אני כל הזמן נכנסת לאתר שלהם, אז המוצרים שהם עד 70% הנחה, זה מוצרים שהם גם ככה היו ב...
עד 70% הנחה, בוא נגיד את האמת. אז אין שם איזה משהו מהפכני, אבל כן הם עושים 20% על כל האתר, כולל הקולקציה החדשה. אז זה שווה. אני כבר יכולה להגיד לכם שאני יודעת מה אני הולכת לזמין משם. מה שאני כן רוצה להגיד לכם אבל על אלו יוגה זה שהמידות שלהם קצת גדולות, ואם אני בדרך כלל סמול, אז באלו אני לובשת אקסטרה סמול. אז כן, חשוב, תשימו לב לזה. בואו נדבר קצת על מה הולך לקרות כאן בארץ. אז יש לנו את גילטי, שבאמת עושה מבצעים שווים. רגע, שנייה, רשום לי בטלפון בדיוק הכל. אוקיי, אז בלק פריידיי, עד 25% על מותג אופרה. זה, כל זה עכשיו אני מדברת באתר גילטי. 25% עמיקה, גם עמיקה באתר עמיקה עושה 25%. 35% בלוריאל, 40% על דוקטור אור, זאת אומרת שם ממש יש מותגים שלמים שמקבלים מבצעים. ובנוסף לכל בגילטי הם גם עושים רכישה מעל 180 שקלים מקבלים מתנה, שתי מתנות ברכישה מעל 290 שקלים ושלוש מתנות ברכישה מעל 430 שקלים. אז זה קורה בגילטי. יש לנו גם את סבוקלם, אז מהאתר עצמו של סבוקלם 40% על כל האתר. מבחינת אופנה, אז יש לנו כמובן את טרמינל X כאן בארץ, הם עושים 30% על כל האתר, זה באמת מרשים. פוקס הום עושה 30% על כל האתר, אז אם אתם רוצים להתחדש בסט, כאילו סט שלם של צלחות וסכום וכזה, באמת הזדמנות טובה. יש דברים, כאילו אני ממליצה פשוט להיכנס כל הזמן לאתרים ולדעת פחות או יותר מה המחירים, ואז רואים אם בבלק פריידי ה-30% זה באמת על דברים שהם בדרך כלל לא יורדים למבצע של ה-30%. כי הרבה פעמים במקומות כמו טרמינל X ופוקס הום, בסוף הכל מגיע ל-30% הנחה, אבל הרבה פעמים גם לא נשאר מידות. וזה גם משהו שמעצבן. צריך לשים לב, יש הרבה אתרים שמוציאים פריטים למבצע, זאת אומרת הם רושמים עד 70% או עד 100% על כל האתר, סתם לא 100, אבל עד 70% על האתר, ואז נכנסים והפריטים שאנחנו רוצים, אין מלאים ואין מידות, וזה מאוד מעצבן. נגיד, אני יכולה להגיד לכם אמיתי, האתר של הפקטורי, שאני מאוד אוהבת לקנות דברים מהפקטורי, אבל זה ממש ממש מעצבן שהרבה פעמים הם מפרסמים מוצר שהוא במבצע, ואז נכנסים אליו, ואז פשוט אין אותו במלאי. אז אני לא מבינה למה לא מורידים את המוצר הזה פשוט מהעמוד, זה כאילו, זה מעצבן. יצא לי כבר כמה פעמים לרכוש מוצר, ממש כאילו להעביר את מספר כרטיס אשראי והכל, ואז כאילו אחרי שעתיים אני מקבלת טלפון, היי, מה שהזמנת ושילמת עליו, אז אין אותו במלאי. אז רגע, אז למה בכלל האתר שלכם נתן לי את האפשרות לבצע את ההזמנה? זה קצת מעצבן, אבל בסדר. אני יכולה להגיד לכם שברשימות שלי, אז חוץ משרלוט טלברי שאמרתי לכם, ובגדי ילדים מנקסט, שאני יודעת שאני הולכת להזמין השנה, גם מאתר סולטם, אני רוצה להתחדש בסירים, אז יש להם מבצע בעצם בכל נובמבר, שעל כל 200 שקלים בעצם משלמים רק 100, אז אחלה מבצע, אז אני רוצה באמת להתחדש בהרבה דברים למטבח, שהם יכולים להיות באמת יקרים. ראיתי באתר שסיר לחץ לצורך העניין, ממש ב-50% הנחה. ללין גם, אתר ללין גם 30% על כל האתר. על אוקסיטן לא הצלחתי למצוא בדיוק מה הולך להיות, אבל מההיכרות שלי גם עם אוקסיטן וגם עם דרמלוג'יקה, אלה אתרים שבאמת עושים מבצעים בבלק פריידי, שווה לקנות במבצעים שלהם, כי המוצרים הם לא זולים, ועד שמשהו באמת יורד למבצע צריך לנצל את ההזדמנות. תעשו לעצמכם רגע, תחשבו מה אתם באמת צריכות לקנות, או מה אתם באמת רוצות לקנות. כי בואו נגיד את האמת, אנחנו לא קונים רק מה שצריך. אבל תעשו רשימה, מה אתם באמת רוצות לקנות, ו stick to that list. מאוד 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 קל להיכנס בבלק פריידי לאתרים, ופשוט להתחיל להתגלגל ולראות מבצע, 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 ולהתחיל לקנות דברים שאנחנו פשוט לא צריכים. אני חושבת שהשאלה שאתם צריכות לשאול את עצמכן לפני שאתם לוחצות כאילו send, זה האם זה משהו שאם הוא לא היה במבצע הייתי קונה? ואם התשובה שלכם היא לא,
אל תקנו, גם אם זה במבצע, כי זה אומר שרק השיווק עובד עליכם. אז תקנו דברים שאתם באמת באמת רוצות, שגם הייתם קונות את זה גם אם זה לא היה במבצע, ועכשיו שזה פשוט עולה פחות, היי, איזה כיף. יש בגדול אתר אחד שאני אישית לא ממליצה להתקרב אליו אף פעם, אבל בטח לא בבלק פריידי, וזה אלי אקספרס. ואני יודעת שהרבה אנשים לא יסכימו איתי, אבל אני רוצה רגע להגיד לכם קצת את האני מאמין שלי וקצת מה אני חושבת. האתר אלי אקספרס זה אתר שמוכר דברים במחירים מאוד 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 זולים, אבל גם באיכות מאוד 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 ירודה. כל מה שניסיתי אי פעם לקנות באלי אקספרס תמיד הגיע אליי הרבה פחות טוב והרבה פחות מוצלח ממה שחשבתי. מצאתי את עצמי קונה הרבה הרבה שטויות שם שבסוף נזרק לפח ולא באמת הייתי צריכה. והקטע של המשלוחים, אם אי פעם חשבתם למה אתם קונים משהו בדולר באלי אקספרס וכאילו השיפינג גם עולה דולר, ובארץ נגיד משלוח עולה 30 שקלים, בעצם אנחנו כאזרחים במדינת ישראל, אנחנו בעצם מממנים את שירות הדואר של סין. יש כל מיני הסכמים בינלאומיים, ובעצם אני לא בקיאה בדיוק, אבל בערך הבנתי שסין זה בעצם מוגדר כמו מדינה מתפתחת, וכל המדינות בעולם כאילו עשו מין אמנה כזו שהמדינות המפותחות מממנות את שירותי הדואר במדינות מתפתחות. ולכן אתרים כמו אלי אקספרס יכולים להרשות לעצמם לשלוח לכם דברים בשליחות של דולר, כי אנחנו כאילו כמשלמי מיסים במדינה שלנו אנחנו מממנים להם את זה. עכשיו סין כבר מזמן לא מדינה מתפתחת, היא כבר מפותחת אפילו יותר מאיתנו, ואני חושבת שזה פשוט לא בסדר שאנחנו צריכים לממן את זה, ו... whole other story. גם כמובן הרבה מה שקורה מאחורי הספקים באלי אקספרס זה פשוט גם מעסיקים אנשים בתנאים לא תנאים. וכשאני קונה מוצרים לצורך העניין, עכשיו תגידו רגע, אבל אשלי, המברשות שלך מיוצרות בסין, אז מה ההבדל? אני יכולה להגיד שבמפעל שלי, איפה שהמברשות שלי מיוצרות, אני ראיתי את התנאים, אני ראיתי את העובדות, התנאים שם טובים, אני יודעת, אני יכולה לעמוד מאחורי מאיפה המותג שלי מגיע. אבל ברוב מה שקורה באלי אקספרס אנחנו פשוט לא יכולים לדעת. היום אנחנו באמת הרבה חברות בינלאומיות כמו זרה ו-H&M וכולי, הם לוקחים על עצמם באמת אחריות לבדוק את את הספקים שלהם בסין ומאיפה הדברים מגיעים, בגלל כל מיני סיפורים שהיו בעבר. אז היום החברות האמריקאיות, האירופאיות בדרך כלל הן באמת בודקות את הדברים, יש להם קצת יותר אחריות כלפי כלפי העולם, כלפי העובדים במזרח שלא מנצלים אותם, וכמובן כלפי הלקוחות, שהלקוחות ידעו שהכסף שלהם לא הולך כדי לממן ניצול של בני אדם. כשקונים מאלי אקספרס אנחנו באמת לא יודעים מה קורה שם. היגיינה, תנאים, חוקים, אין לנו מושג. ועוד סיבה לא לקנות מאלי אקספרס זה פשוט ההמתנה המטורפת. מהרגע שאתם מזמינים משהו זה לוקח כאילו חודשיים עד שאתם מקבלים את המוצר, ובעיניי זה פשוט לא כיף. אז בוא נגיד ככה, אני באמת כבר במהלך השנה האחרונה כל הזמן אומרת לכם, תקנו מאתרים ישראלים, בואו נעזור לכלכלה המקומית, והרבה פעמים אנשים מגיבים לי שעם כל הכבוד לכלכלה המקומית, הדברים עולים פה יותר כסף פה בארץ, ובואו נגיד את האמת, זה נכון מכל כך הרבה סיבות, משרד הבריאות שלנו והמכס שלנו והמע"מ שלנו, ובאמת לעסקים בארץ יש הרבה פעמים פשוט עלויות הרבה יותר גבוהות ממה שקורה בחול. אני יכולה להגיד לכם, אני בתור חברה קטנה, אני לא יכולה לייצר מיליון יחידות של משהו כמו לוריאל או כמו כל חברה שבעצם מוכרים בחול. אני יכולה, אין פה את השוק הזה, אז אני מייצרת בכמויות הרבה יותר קטנות, ולכן העלות ייצור פר מוצר הרבה יותר גבוה, ולכן אני
למרות שבאמת הרבה יותר משתלם הרבה פעמים לקנות דברים מחול, תחשבו רגע מה היה קורה אם כל אחד מאיתנו היה קונה אך ורק מחול. בסוף לא הייתה נשארת לנו כאן כלכלה ומקומות עבודה, וזה היה בסוף פוגע בכולנו הרבה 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 יותר. אז גם אם משהו יעלה לכם עוד 10 שקלים, עוד 20 שקלים, תעדיפו באמת לקנות מכאן, מפה בארץ, כדי שלכולנו יהיה פרנסה, כדי שלכולנו יהיה כלכלה, ושנה יותר טובה בשנה הבאה, כי 2020 פשוט פגע בכולנו. אז כן, נכון, גם אני הולכת לרכוש מוצרי איפור מחול, כי יש מותגים שפשוט לא ניתן להשיג אותם כאן, ואני ממש ממש רוצה אותם, אבל אני כן אשתדל איפה שאני יכולה. עוד משהו שלצורך העניין ברשימה שלי, יש את כתר, אתם מכירים את כתר פלסטיק, אז זה חברה ישראלית, ואני רוצה להתחדש באחסון לגינה שלנו, אז אני כבר מחכה למבצעים של בלק פריידי בכתר כדי לקנות אותם, למרות שיכלתי לקנות מחברה בינלאומית, אני לא אגיד שמות שגם יש כאן בארץ, אבל אני מעדיפה פשוט באמת לנסות איפה שאני יכולה, איפה שזה מתאים לי, לצרוך דברים שהם כחול לבן או שהם של מותגים קטנים ישראלים. אז זהו, שיהיה לכולם Black Friday שמח ומוצלח, ואם יש לכם המלצות לגבי אתרים שעושים מבצעים שווים, לא לשכוח לרשום אותם פה למטה בתגובות כדי שכולנו נהנה מהם. אז אני אוהבת אתכם ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys.